כך, אפי, אתה מחובר איכשהו לסיירת מטכ"ל בראשיתה. מחובר מאוד אפילו, זה ממש קשר חברים, כל הדעתה סיירת בראשיתה, רק נוצרה ובחרו את נער הרציון, כל האנשים שאתם שומעים עליהם כמו אגדות. אני הייתי, בסך הכל מנגנתי על אקורדיון, לא, ראיתי את האנשים האלה ואני אמרתי, איזה דבר, אתה רואה בן אדם שהיה בירדן, וככה עשרו את השיר, הסלע האדום נכתב עליהם, ובן גוריון עשה להשמיע אותו, ואתה פוגש את האנשים האלה ואיך זה קרה, הכל התחיל דרך יורם גאון. חבר שלי, אנחנו, אני ויורם, הוא גר בגבעתיים, היה רווקה עוד, נפגשנו עם דיגלי, היה, אחר כך הוא גם היה מפקד הסיירת, הוא היה סגן אלוף אז, ועם כל החבר'ה האלה, כל יום, כל שבוע נפגשנו ביום שלישי אצל יורם בבית, ושתו, אני לא שותה, אבל הם שתו, וסמכנו, והיה, ואברהם ארנן היה על אליל, הבן אדם הזה, כולם קראו, עמדו על ברכיים כשהוא נכנס, הוא היה קצת אלוף, איש מדהים, וככה, בכל מסיבה, שהם עשו הרבה חגיגות. חג היחידה. חג היחידה, ויום היחידה, ועשו את אחרי זה מבצע גדול, פתאום עשו חגיגה, לא ידעתי למה, לא דיברו כלום, ידעתי שהיה משהו גדול, ראית בעיתון, אז הבנת שזה כבר היה, וכל חגיגה כזאת, יורם היה בא שם, הייתי מנגן איתו ביחד. וככה נקשרו קשרים מדהימים עם היחידה, אבל אני מדבר איתכם על שנות ה-60, פה מדובר הרבה אחרי כבר. על התקופות יותר מאוחרות, שכבר הדברים נהיו הרבה יותר רציניים, וזה אז היו דברים אחרים. ואת אשתו הכרתי שהייתה חיילת צעירה, אבל אסתי בן נון, אתם מבינים? אסתי בן נון. אסתי בן נון. וככה שהקשר עם היחידה, אחר כך חיברו אותי, לא נראה, ויורם שר את הימנון, לא אני כתבתי אותו, דובי זלצר, שהיה חבר גם כן, הוא כתב את המנגינה. אבל אני המשכתי לנגן אותה, ומיורם הגאון אני עד היום, זה מהיחידה כבר אין לי קשר. אתה יודע, אנשים התחלפו, כל האנשים, כל מה שהכרתי, כולם, הכל הגדולים. הם גם עברו בסיס. כל האנשים הגדולים האלה, כבר אינם היום, היינו חברים, מאיר עמית היה חבר, לא סתם, אברהם ארנן היה חבר. אני חושב היום, עם איזה אנשים, עם איזה אנשים היה לי קשר, והקשר אמיץ כמו חברות, זה נראה לי כאילו, היום זה נראה לי כמו אגדה. לי, באופן אישי, שחוויתי את זה, אני מסתכל על זה, אני אומר, אפי, היית שותף לדברים, אתה לא ידעת אז, ואתה עד היום לא מבין את ה... אולי כן היום אתה מבין את הגדולה ואת העוצמה של הדברים שחווית אותם, היית חלק מהם, אתה אפילו לא יודע, אתה מסתכל על זה כאילו שום דבר. פתאום באים אנשים אומרים לך, אפי, בוא נע, זה דבר מיוחד במינו שהיית וחווית אותו, ותודה לאל שאני רוצה להגיד לכם, עם רוב גילי אני רואה את הדברים האלה, ואני מאושר שהייתי בדברים האלה, ואני יכול לספר אותם. אפי נצר, וסיירת, וראשיתה של סיירת מנכ"ל. ואני קראתי את כל הסיירת. זה היה באמת אישי כל כך, זה מדהים. תודה רבה. תודה רבה לך, אפי. רגע, רגע, אני יכולה לצלם אתכם שנייה? הצלמנו את זה? לא, אני לא יודעת.